טוב, אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, אנחנו הולכים לעשות list view, שיודע להציג כמה דברים בתוך אייטם אחד. אוקיי? כמו שאם תפתחו ג'ימייל או כל אפליקציה אחרת, הוא מציג גם תמונה, גם טקסט, גם זה וגם זה. ובזה אנחנו נסיים את הנושא של העיצוב של ה-list view. יש לנו עוד נושא אחד ללמוד בהמשך, אבל כרגע אני רוצה לפנק אתכם בדבר הזה, ואנחנו הולכים לעשות את זה יפה. בסדר? אז מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לעשות אחד לאחד מה שעשינו מקודם, רק שהפעם נעשה דוגמה של מדינות. אנחנו ניצור קלאס חדש, נקרא לו country, מדינה, בסדר? ואנחנו ניצור בו שלושה שדות, private string name, private string capital וprivate int flag. flag זה התמונה. private. רבה? וקר... flag, דגל. ואנחנו הולכים לעשות constructor רגיל וgetters and setters. לא משהו מיוחד. האמת זה אחד לאחד מה שעשינו מקודם, כן? ההתחלה היא אותה התחלה. code generate getters and setters וזהו. הגדרתי constructor וgetters and setters. אנחנו הולכים לעשות גם את מה שעשינו מקודם, הולכים לעשות new java class my adapter שהוא extends מ-base adapter base adapter ו... אפשר לסגור את הדלת? alt enter implement methods סבבה? עכשיו מה שעשיתי, אני בזמן שאתם עשיתם את התרגיל, אני הורדתי 4 דגלים, וואי, גיף בטח לא יעבוד, טוב, 3 דגלים, זה לא כזה משנה, של קנדה, של גרמניה ושל צרפת. אני אשים לכם בדיסק, מחשב, ב-M M? לא, כבר שכחתי איפה אנחנו שמים, ב-T, לא? ב-M? ב-M Android, אני אשים פה את שלושת הקבצים, פשוט תעתיקו, הם עם אותיות בסדר. ותעתיקו אותם ל... כמו שעשיתם ב... טוב, אתם יודעים כבר, עשיתם את... לא, סתם הם אנדרואיד, בואו נשים, אתם יודעים מה, בואו נשים את זה במקום נורמלי. הם אנדרואיד קוסטה, בסדר? לא, גם פה זה לא טוב. אני אשים תיקי. לקצ'ר, כן. בסדר? שלושה דגלים. פשוט תעתיקו אותם לדרובל, כמו שעשיתם ב... כן, זה לא משנה מה אתם תשימו, כן. תשימו אותם בדרובל, שיהיו לנו שלושה דגלים. אז מה אני הולך לעשות באדפטר? אני הולך לעשות אחד לאחד מה שעשינו מקודם, בשלב הראשון. אני הולך להגדיר private context. מקווה שהבנתם למה צריך context. context. M lectures, כן. אני הולך לעשות source code generate constructor using context.
ואני הולך ליצור מערך של מדינות, כמו שעשינו מערך של לקים, private arraylist של country, נקרא לו countries, סבבה? ובקונסטרקטור אנחנו ניצור אותו ונמלא במדינות, אחד לאחד מה שעשינו מקודם. אז אני אסיים ואני אתן לכם זמן להעתיק. New arraylist ונוסיף שלוש מדינות, country, new country, מה עשינו שם? קנדה, אוטאבה, ודגל של קנדה זה r.drawable.canada. ונוסיף עוד שתי מדינות, מה עוד הוספתי שם? פרנס, נכון? פרנס, נכון, פרנס, פרנס. פריס, FR, וג'רמני. ברלין וג'רמן. איך נקרא הכל? דה? למה דה? דויטש. טוב, דומה, אנחנו עושים get count, אל תשכחו לעשות get count, אתם שוכחות מדי פעם. get count מחזיר כמה מדינות יש. אם אתם שמים 0, מה יקרה? לא יקרוס, פשוט הוא יראה לכם ליסט ריק. בסדר? רק הפעם, עד עכשיו זה בסדר, הפעם מגיע שינוי, ובואו, כדאי לכם להקשיב עכשיו, אין לי בעיה שתסיימו, רק תקשיבו. מקשיבות? אני רוצה לעשות משהו יפה. אני לא רוצה לעשות סתם תמונה עליה טקסט וזה, אני רוצה להציג כזה דבר, אני רוצה להציג דגל, בסדר? אז לידו שם של מדינה ומתחתיו שם של הבירה. במה? כמו שמופיע בווטסאפ, נכון. להציג שם של, נגיד פה דגל, פה כתוב שם של המדינה ופה כתוב שם של עיר הבירה. כן? כמו בווטסאפ, בדיוק. הפעם זה הולך להיות קצת יותר מורכב ממה שעשינו. הרי מקודם עשינו text view שווה ל-new text view, הפעם זה לא text view, הפעם זה שלושה דברים. תמונה זה image, נכון? שם של המדינה זה text view, ושם שלה זה גם text view. במילים אחרות, אני הולך לייצר משהו שנקרא layout, ואת זה אתם כבר מכירים. הולכים לייצר layout, אוקיי? relative layout. איך אני עושה את זה? בואו נעשה את זה ביחד. בואו תיכנסו ל-res, layout, בסדר? יש לנו פה את הקובץ שאגב עוד לא הספקתי להוסיף פה list view, אבל אנחנו נוסיף אחר כך. תעמדו על תיקיית layout, מקש ימני, עשינו את זה כבר, אבל אני חוזר, תעשו new, layout resource file, תבחרו באופציה הראשונה, בסדר? ואז במקום linear layout תתחילו לכתוב פה relative layout, הוא ישלם. עוד פעם, מההתחלה, layout, תיקיית layout, מקש ימני, new layout resource file, תבחרו פה במקום linear relative, ותיתנו לו שם באותיות קטנות, זה חייב להיות באותיות קטנות, תקראו item. יחידה, item, לא משנה איך תקראו לו, השם לא חשוב, מומלץ לקרוא לזה item, בסדר? תגיעו לחלון הזה ותלחצו OK. כתוצאה מזה הוא ייצור לכם קובץ XML חדש שנקרא item.xml עם rendering problems. טוב, זה לא חייב. מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים קודם כל לשים פה image view, אז בואו תגרו תשימו פה image view בפינה, בסדר?
טוב, הוא לא שם את זה בפינה, הוא מתעקש לעשות בעיות. אז בואו נעשה align parent top שווה ל-true, align parent left שווה ל-true. ואני רוצה לתת גודל קבוע לתמונה. זה אני אוריד. אני אתן לזה נגיד 100 על 100 פיקסלים. אני אעשה width במקום wrap content, אני אעשה 100 dp. ונגיד גובה 50, הדגלים הם לא באמת ריבוע. בסדר? זאת אומרת, אני שם בפינה תמונה בגודל 100 על 50. בסדר? טוב, ולידו אני הולך לשים טקסט ויו, בסדר? בואו נעשה מידיום טקסט ויו שיהיה בגודל נורמלי, פה יהיה שם של המדינה, נגיד פה, ומתחתיה קפיטל, בסדר? שוב פעם, העניין של עיצוב כרגע לא חשוב, אתם תעשו את זה אחרי זה איך שאתם רוצות, בגדול מה ששמתי, שמתי פה תמונה, פה טקסט ופה טקסט, בסדר? לא באמת חייבים לעשות את זה ככה, הכל עניין של ייצוג. יצרתי layout, relative layout, בסדר? ואז מגיע הקטע הטיפה טריקי. הבנתם מה עשיתי בגדול? טוב. אז מגיע הקטע טיפה טריקי. אני הולך לאדפטר והולך לפונקציה get view, בסדר? מקודם יצרנו פה או text view או image view, הפעם אני לא הולך ליצור פה לא text view ולא image view. אני רוצה את ה-relative layout, בסדר? אבל relative layout כבר קיים. איפה הוא קיים? ב-XML. מה שאני צריך לעשות, אני צריך לקחת XML ולהפוך אותו ל-Java, לאובייקט Java-E, בסדר? הפעולה הזאת נקראת באנדרואיד inflator. כי למה? אנחנו לוקחים משהו שהוא XML ומפיחים בו רוח חיים, הופכים את זה לג'אווה, בסדר? זה נשמע מצחיק, אבל זה ככה. אתם איתי? אנחנו תוך רבע שעה נסיים. אז מה אני הולך לעשות? עוד שעה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מגדירים פה אובייקט מסוג relative layout, כי אצלנו זה relative layout, נכון? מה ששמנו ב-XML זה מה שאתם מגדירים. layout. עכשיו במקום לעשות לו new, אני עושה כזה דבר. אני קורא לפונקציה שנמצאת ב-class view שנקראת inflate. בסדר? תכתבו view עם v גדולה נקודה inflate. בסדר? זה מה שצריך להיות. בלי יותר מדי להבין. עכשיו הפרמטר הראשון זה כהרגלנו קונטקסט. ואז מגיע הפרמטר החשוב, השני, זה הקובץ layout שיצרנו. קובץ layout ניגשים אליו על ידי r.layout, נקודה item, מה שיצרנו. בסדר? יש גם פרמטר שלישי, אנחנו כותבים פה נעל, בסדר? הוא חסר משמעות, שמים נקודה פסיק, עכשיו צריך לעשות פה, בדיוק כמו שעושים ב-FindView by ID, צריך לעשות casting. אז עושים Alt-Enter ועושים cast, בסדר?
אל תנת. קאסט, שנייה, אני בא. אפשר? אני מחכה לך. טוב, אז ככה. אז מה שעשיתי בפקודה הזאת, אתם יכולים לרשות לעצמם, לקחתי קובץ XML והפכתי אותו ל-Relative Layout. בסדר? אם הייתי עושה את זה בעזרת Java, זה היו איזה 50,000 פקודות. פה עושים את זה בפקודה אחת. בסדר? אז כרגע משתנה הזה layout זה בעצם הדבר הזה, שיש בו כמה דברים? שיש בו שלושה דברים, נכון? אז זה דבר אחד טריקי. יש לנו עוד דבר טריקי לעשות. בואו בנות, נתרכז ממש עוד קצת. עכשיו, מה עשיתי בזה שהפכתי את זה? כלום, כאילו, בסדר. אני רוצה לגשת לשדות של ה-layout הזה. אז אני צריך לשלוף את השדות האלה, ושולפים אותם על ידי FindView by ID, בסדר? בואו נראה לכם איך עושים את זה, זה פשוט דברים חדשים שאנחנו לומדים. השדה הראשון זה ImageView, נכון? התמונה. ImageView, איך אני עושה את זה? אני הולך ל-Layout, ל-Relative Layout, ועושה נקודה FindView by ID, ונותן ID של התמונה. אני חושב שזה ImageView שם. זה דומה למה שאנחנו עושים בדרך כלל, רק שאנחנו שולפים תמונה לא מסתם FindView by ID, אלא כותבים layout FindView by ID. אז זה ImageView, ואותו דבר נעשה גם לשני טקסטיורים. טקסטיור ראשון שווה לטקסטיור אחד, גם שווה ל... שככה לכתוב layout. FindView by ID. עכשיו תסתכלו באייטם מה ה-ID של הטקסטיור הראשון, כן? הטקסטיור הראשון אצלי הוא טקסט בעצם. r.id, נקודה טקסט, טקסט view. Alt Enter Cast. ואותו דבר לגבי טקסט view 2. אז נשאר רק למלא אותם, ואיך אנחנו ממלאים? בדיוק כמו שעשינו מקודם, אנחנו הולכים ל-Image View ועושים Set Image Resource, כותבים R, לא R נקודה, אנחנו הולכים למדינות, Countries, הולכים למדינה הספציפית, מה שעשיתם בתרגיל, Position, ועושים Get Flag, בסדר? והולכים לטקסט view ראשון, אל תתבלבלו פה, set text, גם הולכים ל-countries, get at position, הפעם get name, וטקסט view 2 זה get capital.
countries, get position, ונעשה נקודה, אופס, get capital, בסדר? ולא לשכוח בריטורן, נורא חשוב, אנחנו עושים ריטורן ל-layout, כי אחרת זה יעוף אם לא תעשו את זה. זהו, אנחנו האמת סיימנו עם אדפטר. הוא יחזיר את כל ה-layout, את כל שלושת הדברים האלה ביחד. layout זה שלושת הדברים ביחד. זה לא אחד אחד, הוא מחזיר את שלושתם ביחד, בסדר? זהו, סיימנו עם האדפטר, כל מה שנשאר לנו זה לעשות את מה שעשינו גם מקודם. אני האמת עוד לא הלכתי לאקטיביטי מיין ולא הוספתי פה ליסט ויו, אז בואו נעשה את זה. נלך לאקטיביטי מיין, נתקן את הבאגים של אנדרואיד, של סטודיו, אתם לא רוצים להיות מתוקנים. נוריד את הטקסט ויו, ובמקום זה נוסיף ליסט ויו. ליסט ויו, ואז נעשה ב... מה שמו? במיין אקטיביטי את מה שכבר עשינו כמה פעמים. בסדר? אפשר להעתיק מפרויקט אחר אפילו. נעשה find view, find view. נעשה private list view. list view. private my adapter adapter אתה לסטודנט התקרא כל הזמן לאדפטר אדופטר ופה נעשה list view שווה ל-find view by id רגיל, רגיל לגמרי, פה לא משנה find view by id r.id.listview אדפטר שווה ל-new adapter ו-set adapter, זהו. אדפטר שווה ל-new my adapter, get application context, ו-list view, set adapter, adapter. זהו, סיימנו, ואפשר להריץ. תעתיקו, אני בינתיים מריץ. טוב, בואו נראה מה יצא. רגע. או, טוב, יש פה איזו בעיה עם המיקום של list view. עכשיו, הסיבה לזה שזה מראה שקוף זה נורא פשוט. הצבע הוא לבן, בסדר? אנחנו נשנה את זה עכשיו. אמרתי, הטקסט בלבן פשוט, בואו. בואו נלך ל-My Adapter, ואיפה שעשינו טקסט יו 1, טקסט יו 2, set text, נעשה גם set text color, טקסט יו 1, set text color, color נקודה, לא משנה מה, יש צבע כזה שנקרא לא משנה מה? לא, אין צבע כזה. וטקסט יו 2, set text color, color, green, בסדר? ואם נריץ עכשיו, הפעם גם נראה. אני לא יודע למה ה-linear layout קפץ למעלה. בואו נראה. כי הוא align parent bottom, בסדר. align parent top צריך לעשות true אצלי. לא, לא, חס וחלילה, לא נול. אם זה נול, זה יעוף, בסדר? זהו. רגע. הנה, אתם רואים? בסדר? עכשיו זה מצד ימין, כאילו כרגע זה למטה כי אצלי היה, בגלל זה אני אומר, כדאי להיכנס תמיד ל-XML ולראות מה הוא עשה שם, זה היה אצלי line parent bottom, אני שיניתי את זה לטופ, שווה לטרופ, ואז זה יסתדר עכשיו, הוא שם list view איפה שבא לו, לא איפה שאני ביקשתי לשים list view, אלא איפה ש... מה?